דרך. תגידי, איפה למדת לתקן מכונות כזה? מה? איפה למדת לתקן מכונות תפירה? חייך, אני תופרת כבר מגיל 16. אז אתה שואל אותי מאיפה למדתי? צחקת אותי. באמת יש סיכוי שזה יעבוד הדבר הזה? את מכירה? זה עובד שלא. לא דוקטור. אורי. אורי. תכף היא תזהה אותי, תכף, לאט לאט. יש אקשן, עוד פעם. מה? אתמול זה עשה רעש. היית פה אתמול? הייתי פה אתמול. לתפור ואז קלקלת את זה? לא, אני לא באתי. באתי לבקר, והיא ביקשה אותי. מג'אנט? להסתכל. ג'אנט? כן. את יודעת לתפור גם כן? כן.